אוקיי, זה חלק 2 של לנחש את הדמות. אז יאללה, יש לך? התלבטתי. כן, גם יש לי. לי. מעולה. יאללה, מי מתחיל? אני. בבקשה. שלך חיה? לא. לא, עכשיו אתה שואל. שלך זה חיה? לא כל כך. לא כל כך, אוקיי. שאל. אוקיי. זה בן או בת? בן. שלך זה... רגע. הוא דמות מצוירת? כן. אוקיי. מה רציתי לשאול? באיזה סדרה הוא? הוא מסדרה מצוירת. הוא יודע, אני אתן לך קצת רמז, הוא יודע לעבור מעץ לעץ. עץ לעץ. מה? עוד רמז? עם חבל. אני יודע. מי זה? טרזן. נכון, אני לא מאמין, נפלתי. אני יודע להגיד לך מי שלי? נו? בקסטר. מי היה עולה על זה בחיים לא. בקיצור, 1-1 באתגר. ניפגש. חלק 3, פעם הבאה. בהמשך.